להיכנס, כל כך פשוט, כל כך יפה, קבוצות שבאות מולה ומפציצות מחוץ לקשת, רשת גם נותנת לקבוצות הללו את הזריקות הללו. בידיים של יוגב אוחיון. הולך את זה לאינגלס, וככה עושים להתפרץ. אינגלס היום משחק קצת בתפקיד קצת יותר קדמי, אז זה מאפשר לו לסיים את הפאסבול. אוחיון, מחזיר את זה להיקמן לשלוש, והכדור שלו נכנס. אוחיון, חזרה דויד בלום, מרחוב, נכנס לו. יש את הזורקים בלום, אתה מקשה על החסימה של שון ג'יימס. שם שם יופי של פיק אנד רול. נימה. דויד סמית משתלט על הכדור טוב, ומצליח להוציא לפחות עבירה מזה. וגם אני מזכיר שכל המשחקים של מכבי לפחות בתקופה האחרונה נפתחים בכדור. עכשיו מגיע לעזור עם חסימה, הכדור הזה הולך אליו. זה מן הכלל, אלכס טיירס, תנועה טובה, צריך לאבד שם את יבטוקס. חיון, הליטאים מנסים לעצור את המתפרצת. היקמן מאחור לשלוש, גם זה נכנס להיקמן. שטומברגס לוקח פסק זמן, מכבי מתקרבת. יוגב אוחיון, היקמן מבקש מנת הכדור, רואה את החור כדי לחדור. ומתחת לסל נמצא שם אלכס טיירס, יוגב. דנקמן לא יכול לשמור, אז כך. דויד סמית עכשיו לשלשה, וזה נכנס לו! מכבי ביתרון 6. אסיסט 11 של יוגב אוחיון. אולי הסל החשוב במשחק עכשיו ראינו אותו.